笑いとかかまんתצטרך להתחתן דחוף. רציתי להשתדל לך, לא רצית, מה? היית צריך להתחתן איתה. היית צריך להתחתן איתה. אתה אומר לא צריך כוס חלב, בשביל כוס חלב, חלב לא צריך פרה? אם אתה אומר זה. תגיד חבר שלך, יסתדל לך שם. יביא לך אחת פרה כזאת, מה שיש לו. Thank you.